שלום לכם שוב צופי ערוץ 20, אנחנו נמצאים בפארק גני יהושע בתל אביב, העיר העברית הראשונה. היום אנחנו הולכים לעסוק במספר נושאים מאוד חשובים. הראשון, שיטת מינוי השופטים לעליון. האם אנחנו צריכים לשנות את השיטה או שמה היא תקינה? נושא שני שלנו להיום, חרמות, ארגונים שמחרימים את מדינת היהודים, האם אנחנו צריכים להוציא אותם מחוץ לחוק או שמה גם לא? ונושא שלישי שלנו להיום, שלילת אזרחות למחבלים. האם מחבלים שגודעים את חייהם של היהודים במדינת היהודים צריכים להישלח למדינות אחרות, לשלול להם את האזרחות? אנחנו נעסוק בהכל. אני מזכיר לכם בבית שיש באפשרות כל אחד ואחת מכם הזדמנות להשפיע ולהצביע. את תוצאות ההצבעות אתם תראו על גבי המרקע. בואו נכיר את המתמודדות הראשונות שלנו להיום. בבקשה. פנינה, מה שלומך? בסדר גמור, מה יופי. שלומך? יופי. קודם כל, תודה שבאת אלינו, בואי ספרי מעט על עצמך. טוב, אני עורך הדין לדיני משפחה וירושה. בעשור האחרון אני עוסקת אך ורק בתחום הזה. ככה מתעניינת במה שקורה במדינת ישראל ובמדינות אחרות. העניין של שיטת מינוי שופטי עליון. אני עדיין לא רוצה שניגע בזה, הולך להיות לנו אקשן תכף, אבל אני ככה סיפור קטנה לחשה לי שעשו עלייך ועל המשפחה כתבה שבאמת בעקבות הקורונה היית צריכה להעתיק את המשרד שלך לבית. נכון, נכון, נכון. בואי תספרי לנו מעט על זה. ככה, בעקבות הסגר שהיה, אז גם לא יכולנו לנסוע, והילדים היו בבית. כמה ילדים שהיו בריאים? שניים. כשאתה רואה שמה שנקרא מכתיבים לך מלמעלה את הכללים, אז אתה פשוט מתאים את עצמך לסיטואציה. ואחרי ההתאמה הזאת, מה את מרגישה? אני מרגישה ש... וואלה, אני מולטיטאסקינג. איזה כיף לשמוע. אני גם אמא, אני גם עורך הדין, אני גם ראיה. והילדים איך מרגישים? כי הם הרבה מרגישים... יותר חווים את אמא עכשיו. בוודאי, הם מרגישים. צריך לשאול אותם, אתה יודע, זה משתנה. אולי נביא אותם לתוכנית הבאה. אפשר, אפשר. אני חושבת שהם גם ישמחו. תראה, בגדול זה מאוד חיובי וזה מאוד טוב. אנחנו ככה התחברנו הרבה הרבה יותר, ואנחנו ככה מקיימים שיח חיובי, ואנחנו לומדים דברים ביחד, ואנחנו עושים דברים ביחד. אבל אין שום ספק שזה מאוד מאוד קשה לעבוד בבית, אבל... השם נותן את הכוח. אני מאוד שמח לשמוע שבאמת בזכות הקדוש ברוך את מקבלת את הכוחות ליהנות מהמצב שהוא לא כל כך פשוט. אנחנו נכון. מיד נחזור אלייך. היי רות, מה שלומך? היי, מה המצב? ברוך השם. בואי ספרי לנו מעט על עצמך. אני רות, אני משפטנית, למדתי בקמפוס החרדי. את יכולה לפרט? קמפוס חרדי? קמפוס החרדי של הקריה האקדמית אונו, מיסודו של מרנן ארטמן האלוף, אין לי שום מילה אחרת, בצורה שהוא נרתם לקידום חרדים. אני פעילה חברתית בכל מיני נושאים, בין היתר בנושא של קידום זכויות נשים חרדיות, בנושא של דיור ציבורי, בנושאים של... אין לך רגע דל, לפי מה שאני מבין. אני אמא, זה שמה, זה האתנחתא שלי, זה המקום שלי. ככה התייחס לדברים של פנינה, גם את חווית בגלל הקורונה, או במקרה הזה זה יצא קצת בזכות הקורונה, יותר זמן עם הילדים, יותר הזדמנות להיות איתם, זמן איכות כמו שאומרים בדיוק. כן, נכון. תראה, יש לי ילדה גם שהיא אסמטית, אז אני מגל הראשון כבר השארתי אותה בבית ושלחתי אותה רק למספר ימים, באמת רק לשם הבגרויות וחזור. זה מאוד מפחיד, וכל, אני באמת, אני גם אנצל את הבמה הזאת, כאילו אנחנו באמת עלולים להפוך להיות איטליה. זה לא מצחיק, ואנשים הם לא נשמעים להנחיות, כאילו יש להם עוד חיים רזרבה, והדברים הם באמת חמורים, וזה נראה שכולם מקלים ראש בבריאות שלהם. אני רוצה באמת שהצופים בבית יתייחסו לדבריך, כי גם אני חושב ככה, כי אנחנו צריכים כל אחד להיות עם מודעות אישית, תמיד יש אצבע מאשימה לאנשהו, אבל קודם כל אנחנו צריכים להסתכל על עצמנו ולראות איך אנחנו שומרים על המרחקים, על המסכות. ובואי נתחיל, בואי נתחיל. מה שיותר חמור זה שלנו הישראלים, זה אגב המצאה ישראלית. אוקיי? יש את המנטליות של יהיה בסדר. אוקיי? מי שדבק במנטליות שיהיה בסדר, הכל לא יהיה בסדר. את חושבת שיהיה בסדר באימות שאנחנו נעשה עכשיו? אני מקווה שיהיה לא בסדר. את מגובשת בדעתך לגבי שיטת מינוי השופטים, האם צריך לשנות אותה או לא? אני לחלוטין, למעט פרט אחד, שאני לא חושבת שמקומם... אני רוצה ברשותך שתגידי את זה לצופים בבית. זו המצלמה שלך, יש לך 90 שניות להגיד את עמדתך לגבי שיטת מינוי השופטים. האם היא שיטת תקינה, או שמה אנחנו צריכים לעשות שינוי מהיסוד? בבקשה.
הדעה שלי לגבי שיטת מינוי השופטים, שהשיטה היא תקינה, השיטה היא ראויה. בוועדה למינוי שופטים חברים בה 9 חברים, יש בה 3 שופטי בית משפט עליון, שזו הנשיאה ועוד 2 שהיא בוחרת, יש בה 4 נציגי ציבור, שזה שר ועוד שר שנבחר, ושני חברי כנסת, ויש בה עוד 2 חברים של לשכת עורכי הדין. מה שאומר שהציבור, הכוח של הציבור הוא נשמע שם, ולציבור יש את מספר האצבעות הכי גדול שנמצא בוועדה. זאת אומרת שהרצון והמאבים של הציבור כן נשמעים בוועדה. זה מאוד פופוליסטי להיות נגד הוועדה ונגד השינוי השיטה. זה פופוליסטי, אבל זה לא נכון. אני אסביר. הילד שקד היא זאת שכביכול בכהונה שלה הרימה ומנפה את הדבר הזה, ניסתה למנף את זה לכדי ריבוי מנדטים, מה שפחות הצליח. היא הביאה את ההצעה שנבחרי הציבור הם יהיו אלה שבוחרים את השופטי בית המשפט העליון. הדבר הזה נכון ומצביע קצת אפילו על חוסר ניסיון של השרה לשעבר שקד. אני הקטנה אומרת את זה בגלל ש... זה כנראה שהיא שכחה שבבחירות האחרונות הימין, השלטון הימין היה על קירי התרנגולת. שזאת אומרת שאני לא הייתי רוצה את איימן עודה ואחמד טיבי בוחרים את שופטי בית המשפט העליון לפי הצעתה של השרה שקד. אוקיי, אז הדברים שלך ברורים. את אומרת, השיטה תקינה, אנחנו לא צריכים לעשות שום שיטה במינוי שופטים, ויותר מזה את אומרת, זה פופוליסטי לטעון אחרת, כי לטענתך יש רוב לנבחרי הציבור או לעם בוועדה עצמה. ודאי. אז הדברים האלה ברורים, אני רוצה לעבור אלייך, פנינה. כן. אותו דבר, יש לך 90 שניות, אני מניח שאת חלוקה בדעתך על חברתך רות. זו המצלמה שלך. אז ככה, אני באמת, ככה, קצת קשה לי להתחבר לדברים, להגיד שזה פופוליסטי, מרבית המדינות בעולם שמחזיקות מעצמם כמדינות דמוקרטיות בוחרות את שופטי בית משפט העליון בדרך שונה. כמובן, למשל בארצות הברית הנשיא בוחר והסנאט מאשר, זאת אומרת שרצון העם נשמר, כמו שקורה במרבית המדינות הדמוקרטיות שקיימות. לבוא ולהגיד שמה שקורה כיום הוא תקין והוא בסדר, בעיניי הוא צריך להשתפר ולהשתנות מסיבה מאוד מאוד פשוטה. נכון שאנחנו צריכים לבוא ולבחור את הנבחרים שלנו בצורה מקצועית וכו', ואולי יש איזשהו סוג של צידוק לעניין, אבל אנחנו כאן עוסקים במדינה דמוקרטית שלב ליבה של הדמוקרטיה זה הפרדת רשויות. לא יעלה על הדעת שרשות מסוימת תבחר את עצמה. לא יעלה על הדעת שלא יהיה שום ביקורת או איזשהו גורם שבעצם מביא את רצון העם. אמרת שאנחנו רוצים, שלא היינו רוצים שאיימן עודה יבחר לנו את השופטים. אוקיי, אבל אם העם רוצה וזה הרצון שלו, גם לא רציתי לראות, אני באופן אישי, כן, לא הייתי רוצה לראות אותו בכנסת, אז מה זה אומר שנעשה, שנמליך עלינו מלך ונהפוך לשלטון אנטי-דמוקרטי? אני חושבת שכדי לייצר מה שנקרא שלטון שיש לעם אמון בו, ולצערנו מערכת המשפט נפגעה. תודה רבה, אני מתנצל שאני קוטע אותך, אבל כמו שהצופים בבית רואים, זמנך תם. אני רוצה לשאול אותך שאלה בהמשך לדברים שלך. לפי מה שאומרת חברתנו רות, יש לנבחרי הציבור את הרוב פה. האם את חושבת שזה המצב? לא. קודם כל, בשביל לבחור את שופטי העליון, צריך שיהיה 7 הצבעות. 7 אנשים מתוך הוועדה צריכים לבחור, כך שחייב, חייב, חייב, שיש לנו את 4 שהם בעצם נבחרי הציבור, עוד 3 מתוך בית משפט העליון, ועוד 2 מתוך הכנסת. סליחה. עוד 4 מתוך, 3 מתוך הכנסת ו2 מתוך בית משפט עליון. אז כך שיש חובה שמי שהם לא נבחרי ציבור, יבחרו את שופטי העליון. זאת אומרת שחייב רוב. ואת יכולה אולי מעט לספר על ועדת ה2, שבעצם לצופים שלנו אולי לא מכירים אותה? יש ועדה שפוסלת לפני שהשופטים מגיעים להתמודדות בכלל, ועדה ש... ועדת משנה. בדיוק, את תרצי להרחיב בנושא? כן, קודם כל ההליך לכס השיפוט הוא מאוד קשה ומייגע, ולכן כן, אני גם, אני הייתי גילוי נאות, כמו שקוראים לזה היום בבתי משפט, זה מאוד, מאד ליבסקין, זה מאוד, מאוד פופולרי להגיד גילוי נאות. גילוי נאות, אני את ההתמחות שלי עשיתי במערכת בתי המשפט. עכשיו, יש ועדת משנה. הדרך לכס השיפוט היא דרך חתחתים.
קודם כל אתה צריך להיות איקס שנים עורך דין. אתה צריך להיות בלי עבר פלילי או בלי שהורשעת בעבירה שיש איתה קלון. אין ספק. בשביל, אתה מגיש תפסים, אחרי זה אתה מוזמן למרכז הערכה בין 5 ימים בתנאי פנימיה עם לינה, ששם אתה עובר את עיניהם הבוחנות של פסיכולוגים תעסוקתיים, של שופטים, שופטי עליון, נציג של לשכת עורכי הדין. אני חייבת לבוא ולהגיד, אני מסכימה שהדרך לכס השיפוט היא דרך ארוכה ומייגעת, אבל זה עדיין לא סותר את מה שאנחנו באים, שהשיטה צריכה להשתנות. ראשית, יש את העניין הזה שעכשיו ככה נשמע בתקשורת שהיו שופטים שבעצם לא עברו את המבחנים, ולמרות זאת הם נבחרו מטעמים כאלה או אחרים, בלי שום קשר לשיטה, אבל זה מה שהיה. אני דווקא רוצה לשאול את חברתך, יש כאן בעצם מדינה דמוקרטית, ואנחנו, אם אנחנו משווים את עצמנו לשאר הדמוקרטיות בעולם, אם זה ארצות הברית, יפן, שוויץ, דנמרק, בכל אלה שמניתי ועוד רבות, לנבחרי הציבור יש את הרוב לקבוע מי השופטים. מה שקורה במדינת היהודים הוא מעט שונה. אם אנחנו מסתכלים על הרכב הוועדה, יש 3 שופטים, יש 2 ח"כים, ויש 2 שרים ו2 נציגים של לשכת עורכי הדין. זאת אומרת ש5 מול 4 תמיד לא יהיו נבחרי הציבור, זו נכון. המדינה היחידה שזה קורה בה. כן. מדוע דווקא בישראל אנחנו צריכים להיות שונים? אבל אתה שוכח, ואתה יכול לנסות להיזכר, רובי, תראה לי שר משפטים אחד, למעט עכשיו ניסנקורן, שעל אף מחמתו של יושב ראש הלשכה כימי, כן העביר את תקנות, תקנות סדר הדין האזרחי החדשות. הידועות לשמצה. שר משפטים אחד שיצא נגד, תמיד, תראה, את שקד ונווה, תמיד הם הלכו יד ביד. למה? כי זה שמור לי ואשמור לך, למה? כי אני צריך את העד בשלך. אבל אולי זה מה שהשיטה מייצרת, אבל את אמרת בעצמך שצריך שיטה עצמאות. אני כרגע עוצר אתכם ממש לרגע קטן, מזכיר לכם בבית, יש באפשרותכם להצביע, להשפיע את התוצאות, אתם רואים על גבי המרקע, אני אשאיר אתכם כמה רגעים לבד, ואולי מישהי תצליח להשתכנע מהשנייה. בבקשה. אני רוצה לבוא ולהגיד שאולי זה מה שמייצר. אם אני יודעת שמה שנקרא הקידום שלי תלוי במישהו, שהוא לא נבחר ציבור, אמנם ראש לשכת עורכי הדין נבחר על ידי ציבור עורכי הדין, אבל הוא לא נבחר על ידי הקהל בישראל, הוא נבחר על ידי אנשים ספציפיים. אז בוודאי שזה מה שמייצר, השיטה מייצרת, ואני גם אגיד עוד דבר. באנגליה, לדעתי, יש שיטה שהשיטה נהוגה בדיוק כמו שבישראל, אבל עדיין בית משפט לא יכול לבטל חוקים, בית משפט עליון לא יכול לבטל את החוקים. נכון, אבל שוב, אם את לא יכולה להביא חלק משיטה, אם את לא מביאה את כל מכלול השיטה. וכל מכלול השיטה זה לא משהו שיכול להוכיח את עצמו בישראל. אני רוצה להזכיר לך שבשנה האחרונה 4 פעמים היו פה בחירות במדינת ישראל. 4 פעמים, ולמה 4 פעמים? כי בפעם הראשונה הימין לא הצליח לנצח ברוב מובהק, בפעם השנייה הימין לא הצליח לנצח ברוב מובהק, בפעם השלישית לא, וגם רק בפעם הרביעית לא. אז מה את רוצה להגיד, שלא נצליח למנות שופטים? ואם בני גנץ, לא, אני אומרת ש... אבל כל החיים בישראל הם מעשה מרכבה פוליטי. בסופו של דבר, אם בני גנץ לא היה שובר ימינה, הרי מה שבוער ליאיר לפיד זה להיות ראש ממשלה, גם אם הוא מוכר את נשמתו לרשימה המשותפת. את אמרת בעצמך, כן, אנחנו צריכים שנציגי הציבור הם אלה שיבחרו את הציבור. אנחנו בוחרים אותם. אבל זה לא נכון, כי אני חושבת שפרנקלין, למרות שאל תתפסי אותי בשם, שהיה נשיא אמריקני, אמר שאתה יכול לרמות את כל העם חלק מהזמן, אתה יכול לרמות חלק מהזמן, חלק מהעם כל הזמן, אתה לא יכול לרמות את כל העם כל הזמן. מה שבני גנץ עשה, אם הוא היה הולך עם המשותפת, זה אומר לרמות חלק נכבד מהעם, בחלק מהזמן לפני הבחירות. ואם הוא היה מצליח, ואם הוא לא היה כזה זעם ציבורי, אז כן, סופנו שהרשימה המשותפת הייתה מכתיבה לנו מי הם שופטי העליון, כפי שראינו שהרשימה המשותפת, ברגע שהם חשבו כל הסיסמאות, תם עידן נתניהו. אבל את מסתכלת על הדברים בצורה כזאת שהם... אני מסתכלת על המציאות הישראלית. את מסתכלת על המפה הפוליטית הישראלית, אני מסתכלת על זה בצורה אחרת. אבל נציגי הציבור שאמורים לבחור... חברות, אני רוצה ששתיכן ביחד תסתכלו על ההרכב שיש בבגץ בבית המשפט העליון, ואתן מתוך המערכת משפטנית ועורכת דין, האם אתן חושבות בדיוק, את קולת לשאלתי, האם הייצוג של הליברלים ושל השמרנים, כמו בייצוג בשאר הדמוקרטיות בעולם, אכן יש שיקוף?
אני אין לא, שיקוף. אז קודם כל לא, אני לא חושבת, אני שוב חולקת, כי יכול להיות שהפסיקה שיוצאת מבית המשפט העליון היא לא רצון העם, ועם פסיקה אפשר להתווכח, ופסיקה אפשר לבקר, זה לא, ורצוי זה לא עניין של פסיקה, זה בכלל לא עניין של פסיקה, זה עניין של אג'נדה. הרי הפסיקה, יש הרכבים, זה ברור. הרכבים שכאן, תקשיבי, לא סתם, לא בכדי, מדברים הרבה, רבות על פסקת ההתגברות. מה שקורה זה שבעצם בגץ הופך להיות הרשות המחוקקת. הוא נכנס בתוך נעליה של הרשות המחוקקת בבלי לקבל מנדט דמוקרטי של העם. את מדברת למשל על חוק ההסדרה, חוק הפיקדון, חוק החמץ שבוטל. אבל שוב, את מדברת על פסיקה, עם פסיקה אפשר להתווכח. אבל, עדיין... השאלה אם אם הרכב לא היה שונה, אולי הפסיקות... ברשותכם, שנייה אחת, חברות. השאלה אם עכשיו ההרכב של בית המשפט העליון היה שונה ובאמת מייצג את העם, האם הפסיקות היו שונות? אני חושבת, זה ודאי, בוודאי. כי זה, לא, בואו נעשה סדר. זה ודאי שהשופט הוא נוף מולדתו. זה ודאי, אין חולק על זה. אני חושב שהוויכוח הסוער הזה ימשיך גם לאחר מכן, אבל אני רוצה שבגלל שזמננו תם, לתת את ההזדמנות לכל אחת מכם לדבר לצופים בבית ישירות. 30 שניות, מסר כלשהו שאת רוצה להעביר, נתחיל איתך רות. אני אדבר לאחי הימנים. בבקשה, זו המצלמה שלך, 30 שניות. אחי הימנים, כן, אני. אמא, מגדלת פה ילדים, בעזרת השם גם נכדים ונינים, אני אוהבת את מדינת ישראל, אני אוהבת את ארץ ישראל. אני יודעת שבתור מישהי ששמה ימין בקלפי, אני לא הייתי רוצה שחלילה, בגלל שמישהו רימה את הציבור שלו, אז שחברי הוועדה לבחירת שופטים יהיו זועבי אם היא לא הייתה פורשת, שהיא ססה על הרג הנערים שלנו, שאף אחד מאיתנו לא שוכח אותם, אם זה איימן עודה, אם זה טיבי, אם זה אנשים שקוראים... תודה רבה רות, זמנך תם, הצופים בבית רואים כל אחד מקבל בסיום 30 שניות לסיכום. אני רוצה לעבור לחברתך, פנינה. אותו סיפור, 30 שניות, אז, מסר שלך, בבקשה. אז כך, אני סבורה שבמדינה דמוקרטית העם הוא זה שצריך לומר את דברו, גם אם זה מתאים לי כאזרחית, וגם אם זה לא מתאים לי כאזרחית, כאדם פרסונלי. אני חושבת שבכל המדינות המתוקנות, הדמוקרטיות שנמצאות ומובילות ככה אג'נדה דמוקרטית, הדרך שבה נבחרים של שופטי עליון, במיוחד שעדיין אין את פסקת ההתגברות על החוק של בית משפט עליון, והוא יכול לוותר חקיקה, חייבת להשתנות. תודה רבה. תקבלי את הניה כיושבת... חברים, אתם תקבלו עכשיו את העניין שמי שמחליט פה זה אך ורק הצופים בבית. אתם יכולים להצביע, להשפיע, לבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו, המקרה הזה מתמודדות. בדיוק. ואנחנו, לפני שנצא לפרסומות, נגיד לכם שהאייטם הבא שלנו מאוד מעניין. חרמות על מדינת היהודים. האם אנחנו צריכים לקבל את החרם, או שאנחנו צריכים להוציא מחוץ לחוק את הארגונים האלה? מיד נשוב. תודה. שוב תודה שחזרתם אלינו, אנחנו בתוכנית האימות מפארק גני יהושע בתל אביב. הנושא השני שלנו להיום, האם צריך להוציא מחוץ לחוק ארגונים ישראלים שקוראים להחרים את מדינת היהודים? בואו נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו להיום. גיא, מה שלומך? בסדר גמור. בואו ספר לנו מעט על עצמך. אני סגן וממלא מקום ראש עיריית מעלה אדומים בשש שנים האחרונות, לפני כן חבר מועצה, לפני כן קצין בצבא, גם קצת תקשורת, ושמח להשתתף פה היום. מבחינת הפעילות שלך בתור סגן וממלא מקום ראש העירייה, אני מניח שאתה עסוק מבוקר עד ערב, אז אם פינית לנו זמן, כנראה שהנושא הזה באמת חשוב לך. חשוב לי מאוד, ואני משתדל לצד הנושאים המוניציפליים גם להתעסק בכמה דברים לאומיים. אני ארחיב עוד ממש בקצרה, מבחינת הקורונה ומעלה אדומים, איך זה מסתדר כרגע? יש... טוב, תראה, אנחנו נערכים עכשיו לסגר שני, אני מקווה מאוד שהוא לא יצא לפועל, ובמידה והוא יצא לפועל אז אנחנו נצטרך להערך כפי שנערכנו בגל הראשון. זה לא פשוט, יש הרבה קשישים בעיקר שהדבר הזה מאוד מאוד קשה להם. אנחנו משתדלים להיעזר גם במתנדבים וגם בעובדי העירייה כדי לתת מענה לכולם. שוקלים לעשות סגר נקודתי על מעלה אדומים, או שאתה מדבר בעצם על הדיבורים של סגר כללי? לא, אני מדבר על סגר כללי על מדינת ישראל. אני חושב שמעלה אדומים עדיין נמצאת במצב שאין סיכוי שיעשו. אתה מגובש בדעתך לגבי האם צריך להוציא ארגונים שמחרימים את מדינת ישראל מחוץ לחוק? אני חושב שמאוד מגובש. מצוין, אנחנו מיד נחזור אליך. סתיו, מה שלומך? וברכה. יופי, בוא ספר לנו מעט על עצמך. טוב, אז כמו שאמרתי בתוכנית הקודמת, אני סטודנט לתקשורת ומקרא בעברית. בן 25, במקור מתל אביב רמת גן, ועכשיו אני
בירושלים נו ונד, מקווה שיחזירו את הלימודים הפרונטליים, כי אחרת אנחנו לא נשרוד. אתה וכל הסטודנטים מקווים לכך ומייחלים לכך. אתה מגובש בדעתך? אני מגובש בהחלט. יופי, אוקיי. אז אני רוצה כרגע להזכיר לכם בבית שחוקי הפורמט אומרים שכל אחד יש לו 90 שניות להביע את עמדתו, ולכם הצופים בבית יש הזדמנות להשפיע, להצביע, לבחור במועמד שאתם יותר מתחברים לדעה שלו, ואנחנו נציג את התוצאות על גבי המרקע. אז בוא נתחיל איתך, סתיו, יש לך 90 שניות, זו המצלמה שלך, מה דעתך בנושא? תראו, מי שקורא לחרם כרגע, הוא לא בשיח, הוא לא בקונצנזוס, הוא לא משפיע על שום דבר. ואם אתה תוציא אותו מחוץ לחוק, אתה תגרום לו להיכנס יותר לקונצנזוס. למה? ניקח נגיד את חוק היובש בארצות הברית. אלכוהול לא היה כל כך משמעותי לפני היובש בארצות הברית. ברגע שנכנס חוק היובש, קודם כל היו הרבה יותר אנשים ששתו אלכוהול, שתו בהרבה יותר כוח, ואכלנו אותה, הפסגנו את התוצאה הפוכה. אוקיי, יש לך עוד כמה מילים להגיד? כי זמנך קצוב, אתה יודע, אתה יכול לנצל את זה. בכל מקרה, אנשים שרוצים להחרים, שיהיה להם בכיף. מה... מי שמספיק טוב בתור פרסומאי ובתור חברה, יקנו את המוצר שלו בכל מקרה. זאת אומרת, אתה אומר שאין טעם להוציא אותה מחוץ לחוק כי זה לא ישפיע בשום דבר וזה סתם... לא, להפך. זה רק יגרום להם להיות יותר קונצנזוס. מדרבן אותם? כן, זה מדרבן, זה להפך. אנשים עכשיו יחרימו בכוונה. אוקיי, זו דעה מאוד מעניינת, אני טרם נתקלתי בה, סקרנת אותי לפחות, בטוח גם את הצופים בבית. בוא נעבור אליך, גיא. יש לך 90 שניות להציג את עמדתך, האם צריך להוציא את הארגונים שמחרימים את מדינת היהודים מחוץ לחוק? בבקשה. אני דוגל מאוד בזכות לביטוי עצמי, ואני חושב שמותר לכל מי שחושב אחרת ממני וכמוני בוודאי להגיד את כל מה שיש לו לומר. הבעיה שברגע שארגונים מקבלים מימון מחוץ למדינת ישראל, ברגע שארגונים לוקחים את חופש הביטוי הזה ומשתמשים בו על מנת לחרסם בהיותה של מדינת ישראל מדינה יהודית ודמוקרטית, אז אני חושב שצריך להוציא אותה מחוץ לחוק. מותר לארגון בצלם אפילו ללכת לאום ולומר שאנחנו עם כובש ואכזר. אני חושב שזה טעות חמורה, אני נגעל מהדרך שבה הם בוחרים להתנהג, אבל אני חושב שזה עוד עדיין בתוך המרחב שמותר. אבל בפעם הזו שהם מחליטים, קוראים לחרם על מדינת ישראל, או כשהם מקבלים אימון זר ואיתו הם מבקשים לחרסם בהיותה של מדינת ישראל מדינה דמוקרטית ויהודית, אז אני אומר שקלו כל הקיצים ויש להוציא אותם מחוץ לחוק. אוקיי, תודה רבה לך גיא, באמת הדברים שלך גם ברורים. אני אשאל אותך בהמשך למה שאמרת, אתה לא חושב שזו פגיעה בדמוקרטיה? זו השאלה הכי בסיסית. לא, אני לא חושב שזו פגיעה בדמוקרטיה, כי הדמוקרטיה של מדינת ישראל יכולה להכיל, כפי שאמרתי, את כל מגוון הדעות ושוק הדעות של מדינת ישראל, ואני בעד שכל אחד יביע את דעתו כאהבת נפשו. פעם שאתה לוקח את הדבר הזה ולוקח אותו למעשה אקטיבי, ובעצם מבקש להחרים את מדינת ישראל, את המדינה שבה אתה אזרח, זה בעיניי גבול שהוא מעבר למה שיכולה לספוג הדמוקרטיה וחופש הביטוי, ושם אני אומר שצריך לשים את הקו האדום, והקו הזה חייב להיות קו אדום ברור מאוד. במיוחד שאנחנו שמענו שדוברים של ארגון שוברים שתיקה שיקר, פשוט שיקר, אחר כך נמצא בחקירה משטרתית שהוא שיקר, ונחשף הפרצוף האמיתי של הרבה מאוד מקרים שהם פשוט מוצאים טיפתה של ישראל. אז אם אני מבין נכון, אתה בעצם אומר שבעצם ההוצאה של הארגונים האלה מחוץ לחוק, אנחנו דווקא מגינים על הדמוקרטיה, מגינים על מדינת היהודים, כדי שהשיח לא ייגרר למקומות שאסור לו להיגרר, במיוחד שאנחנו בתור עם עברנו את כל מה שעברנו. אני אומר שמותר לכל אחד לומר כל מה שהוא חושב, אבל כשאתה קורא למשהו אקטיבי, לחרם על המדינה שלך, אז זה כבר חרסום ביסודות הדמוקרטיה וביסודות המדינה עצמה. אוקיי, אז הדברים האלה באמת ברורים. אני רוצה לשאול אותך מה דעתך, איך אתה מתייחס לדבריו של גיא? ואתה באמת חושב שזה יעבוד? שמה? אוקיי, אתה הוצאת אותם מחוץ לחוק. נו, ועדיין, אוקיי, אז הם יגידו, הנה, מוציאים אותם מחוץ לחוק. קודם כל, אתה מסכים איתי שהם צריכים לצאת, שהם לא לגיטימיים, ונניח שההוצאה שלהם מחוץ לחוק... לא מסכים, אבל זה לא רלוונטי. לא, השאלה שלי, האם ההוצאה שלהם מחוץ לחוק הייתה אפקטיבית? אתה היית בעד להוציא אותם מחוץ לחוק? עזוב רגע את האפקטיביות, האם זה בסדר או לא. שאלה מצוינת, אני אשמח שתתייחס. אז אתה לא רוצה בכלל להוציא אותם מחוץ לחוק? אתה לא מעוניין להוציא אותם מחוץ לחוק? זכותך? למה אתה חושב ככה? אז למה אתה טוען שהבעיה היא אפקטיביות? קודם כל,
אני רוצה לשאול אותך, השאלה, אני שואל אותך על אפקטיביות. האם אתה חושב שזה יהיה אפקטיבי? אני חושב שזה, אני חושב שזה יהיה אפקטיבי, לאסון. אני תכף יענה לך למה זה גם יהיה אפקטיבי, אבל אני, אתה זה יגרום הולך... לאסון. לא, אבל אתה מתחבא מאחורי האפקטיביות, כי אתה לא באמת חושב שצריך להוציא אותה מחוץ לחוק, גם אם זה היה אפקטיבי. אני באמת רוצה להתעכב על נקודה שגיא אמר, במידה והיפותטית, אנחנו יכולים מחר להוציא את כל הארגונים שקוראים לחרם על מדינת היהודים מחוץ לחוק. אתה תתמוך בו? קודם כל, מה זה חרם? נגיד, חרם זה אומר להחרים חברות ישראליות שעובדות בחול ולא לקנות את המוצרים שלהם בגלל שזו ממדינת היהודים. אנחנו מכירים חרמות ועברנו. אתה אומר לאנשים לעשות את זה, נכון? אז אתה לא... אני רק רוצה להבין דעתך. אתה אומר שאתה מוכן להוציא אותם מחוץ לחוק או שלא? לא, מצוין? אני לא רוצה להוציא אותם מחוץ למה לחוק. למה אתה חושב את זה? למה? כי כל בן אדם מותר לו להחליט איזה בחירות צרכניות יש לו, נכון? אדם רוצה לקנות משק אחיה, הוא יקנה משק אחיה. אדם רוצה לקנות את תחינה... ג'מל, אז יקנה את תחינת ג'מל. אבל רגע, אני אעזור לך שנייה, כי אני, השאלה פה היא לא שהצרכנית. אז אני קודם אותך ממש את הרגע אחד, אני מזכיר לכם הצופים בבית שעדיין יש אפשרות להצביע או לגיא או לסתיו, למי ששכנע אתכם יותר, ואת התוצאות אתם רואים על גבי המרקע. אני אשאיר אתכם כרגע לבד להתעמת, אולי מישהו יצליח לשכנע את השני. תמשיך בדבריך. השאלה היא לא שאלה צרכנית. אני אענה לך, אני אסביר לך למה היא לא שאלה צרכנית. כי לא משואלים את האדם הפרטי האם אתה רוצה לצרוך מוצר כזה או אחר. ברור שאדם פרטי באשר הוא יכול לצרוך כל מוצר שהוא רוצה או לא רוצה, ומותר לו להחרים כל דבר שהוא רוצה או לא רוצה. יש פה אבל שאלה אחרת לגמרי. מה השאלה? כאן אומרים הארגונים, אנא החרימו את מדינת ישראל באשר היא כמדינה. לא רלוונטי המוצרים שמייצרים בתוכה. החרימו אותה כמדינה, את מוצריה, את הפעילות שלה, ובלבד שהיא תתיישר עם הקו שאני רוצה שייושם. עכשיו, okay, ובעיניי זה משהו, ורוצים החרמה קולקטיבית. אין כאן החרמה, שמדינות יחרימו, שארגונים יחרימו, ובעיניי זה מעשה שלא יעשה, לא סתם בגרמניה החליטו להוציא... רגע, למה? אני אסביר. לא סתם בגרמניה החליטו להוציא את ארגון ה-BDS מחוץ לחוק, כי הם הבינו שמה שהארגון הזה מנסה לעשות זה לייצר דלגיטימציה לאנטי-ישראליות ולאנטישמיות. אוקיי. וזה בעיניי לא ראוי ולא נכון, ובוודאי זה לא בסדר שארגונים ישראלים יקראו לחרם על ישראל. ואם אדם הוא אנטי-ישראלי? זה סוס טוריאני. ואם אדם הוא אנטי-ישראלי? ואם ארגון הוא אנטי-ישראלי? נו ו... למי אכפת? למי פאקינג אכפת? אז לא, אתה עוד הפעם חוזר לשאלת האפקטיביות. האם אתה שואל, אני... לא, למי אכפת מזה? אני אסביר, לי אכפת מזה. למה? כי אני חושב... למה? כולם צריכים להיות בדעתך? לא, מותר לו להביע את דעתו מפה עד הודעה חדשה. נו, אז הם מביאים את דעתם? אבל לא, יש הבדל בין להביע את דעתי ולומר, חיילי צהל לא מתנהגים כראוי, זכותו. חיילי צהל לא צריכים ללכת ולהימצא ביהודה ושומרון, זכותו. אבל ללכת לארגונים בינלאומיים, להשתמש בכספים של מדינות זרות שיש להם פה אינטרסים אחרים, ואתה יודע את זה. לקחת את כל הדברים האלה ולהוציא את דיבתם של חיילי צהל רעה, ועכשיו שאני קצין בצהל יפחד לטוס לבריטניה כי יכולים לעצור אותי שם, זה בעיה. ואתה צריך להתנגד לזה בדיוק כמוני. כי אתה מבין שיש פה סוס טוריאני. אתה ביצעת בשביל מלחמה? לא, נכון? סליחה? אתה ביצעת בשביל מלחמה? לא. אז למה יש לך לפחד? אני לא מפחד, אבל אני אומר שאם יש קציני צהל שהיום יכולים לחשוש מדלגיטימציה בינלאומית שמייצרים למדינת ישראל בעולם... אז יש דלגיטימציה, נו ו... לא, אתה יכול להגיד על הכל נו ו... אתה יודע, אפשר להגיד על הכל נו ו... השאלה אם זה לגיטימי או לא לגיטימי שאזרח ישראלי יבקש להחרים את המדינה שבה הוא אזרח. כן. התשובה היא לא, בעיניי. אזרח ישראלי או ארגון. למה נראה לך זה בסדר להחרים את מדינת ישראל ולקרוא לגופים להחרים את מדינת ישראל? כי זו זכותו. זו זכותו של כל אדם ושל כל ארגון לעשות מה שבא להם. כן? זה שהם לא פוגעים פיזית באף אחד. פגיעה פיזית היא לא מדד. אם יש פגיעה, אבל יש פגיעה, יש פגיעה בכלכלה, יש פגיעה, בסוף גם זה פגיעה פיזית. זה יכולה להיות גם פגיעה שיעצרו קצינים שלך בחוץ לארץ. האם הם ביצעו פשעי מלחמה? לא, לחקור אותם אם הם ביצעו פשעי מלחמה. יחקרו, יראו שלא, הכל בסדר. אתה רוצה לחזור לתקופת החרם הערבי על מדינת ישראל, שאנחנו, חוץ מסוברו, שום רכב לא היה כאן? אתה היית רוצה שבאמת יחרימו את מדינת ישראל? לא, אבל זה לא בגלל החרם הערבי, זה בגלל שאנחנו היינו מדינה שרוצה קודם כל תוצרת ישראלית, ובנינו לעצמנו סוסיטה, ובנינו לעצמנו את עטה, וברגע שהגענו לנייטיז, האייטיז... אתה מבלבל בין הכרונולוגיה. הסוסיטה נבנתה בגלל החרם, ולא החרם נולד בגלל הסוסיטה. אבל זה לא הנקודה. עטה הייתה עוד לפני הקמת המדינה. זה הסיפור כאן.
היינו במדינה קומוניסטית. עכשיו, אני ליברל במרץ, אני חלק מהליברלים במרץ, אנחנו מאמינים בשוק חופשי. השוק החופשי ינצח כל דבר שיביאו לו. אם יש לנו מוצר טוב, נגיד, התחינה השומרונית משכם, לא משנה את השם שלה. הר ברכה. הר ברכה. הר ברכה היא תחינה נהדרת. Mm-hmm. יחשבו בטעות שהיא תחינה מההתנחלויות, היא עדיין תחינה נהדרת, אנשים עדיין יקנו אותה, למה? כי היא תחינה נהדרת. לא אכפת להם בסופו של הדבר, לאף אחד לא אכפת. לאף אחד לא אכפת. אתה עושה מאכבר הר. סתם. אני מסכים איתך שהשוק החופשי הוא כלי חזק יותר בדרך כלל מניסיונות של חרם ודלגיטימציה שמנסים לייצר. נו. אבל שתדע לך, אבל שדלגיטימציה, דלגיטימציה היא לא רק במובן המיידי הצרכני. דלגיטימציה והשחרת גופים וארגונים פה במדינת ישראל היא סכנה. אתה יודע שבצלם, שארגון שוברים שתיקה תועדו, מתדרכים את אנשיהם ופעילים בעולם שמחבל הוא לא טרוריסט אחרי פיגוע בירושלים? מה זה מחבל ומה זה טרוריסט? אתה מבין? מה זה מחבל ומה זה טרוריסט? אתה יכול להיכנס לקרוא מה... לא, אני רוצה להגיד משהו מאוד חשוב, כי אני חושב שעצם ההבנה שחרם זה רק התחלה של דרך, ובסופו של דבר זה יכול להגיע ל... אני זכיתי בתור יהודי למשל לבקר במחנות באושוויץ, וזה לא התחיל ישר משריפת יהודים והכנסתם לתאי גזים. זה התחיל ב... אני רק ברשותך רוצה לסיים, זה התחיל בחרמות. אז האם אנחנו לא צריכים ללמוד מההיסטוריה לא כל כך רחוקה ולהיזהר ממנה? זה משהו שאתה לא חושב שנכדים של ניצולי שואה עכשיו רואים את זה שאתה מצדיק חרם ומזדעזעים? אני רק שואל. אני אשאל אותך שאלה אחרת. מה הייתה האידיאולוגיה הנאצית? האידיאולוגיה הנאצית הייתה על זה שאנחנו יהודים, לא על זה שיש מדינה ישראל. ואתה לא חושב שהאנטישמיות החדשה זה בעצם האנטי-ציוניות? אנטי-ישראליות? לא, לא. במדינת היהודים בישראל? הרי הסאטמרים בניו יורק אנטי-ציונים, שונאים, מחרימים את ישראל. האם הם שונאים את היהודים? אני לא נראה לי. לא כל אנטי-ישראליות היא אנטישמיות, אבל יש הרבה מאוד אנטישמיות שמתחבא באצטלה של אנטי-ישראליות, ואתה לא יכול להתכחש לזה, כי זו עובדה. תוכיח. אז אני רוצה שאתה תוכיח כרגע, יש מאות מחקרים, אתה מוזמן לקרוא את העמדה שלך. יש לך 30 שניות להגיד את עמדתך, מדוע לדעתך לא צריך להוציא ארגונים שמחרימים את מדינת היהודים מחוץ לחוק, בבקשה. חבר'ה, זה לא רק שזה לא דמוקרטי, סורי, יש לי זבוב פה, זה גם מטומטם. אני אומר את זה, מטומטם. זה רק יעשה את האפקט ההפוך. אנחנו נהיה עם יותר חרם, עם פחות כסף בכיס, ועם יותר דלגיטימציה בעולם, כי אנשים יגידו, אה, הנה, ישראל לא דמוקרטית. הם מפחדים מארגון האנרכיסטים נגד הגדר, אז הם מוציאים אותם מחוץ לחוק. הם מוציאים את הדברים האלה מחוץ לחוק. לכן, הם לא... זה לא עובד, זה לא טוב. תודה רבה לך, סתיו, זמנך תם. אנחנו עוברים אליך, גיא היקר, מילות סיכום, 30 שניות, להגיד את עמדתך, האם צריך להוציא את הארגונים האלה מחוץ לחוק, אלה שמחרימים את מדינת היהודים? בבקשה. מדהים שסתיו ב-30 שניות שלו בחר לומר שהסיבה שאנחנו לא צריכים להוציא אותה מחוץ לחוק, זה כדי שמדינות אחרות בעולם לא יסתכלו עלינו ויגידו שאנחנו לא דמוקרטיים. פתאום, מה חושבים עלינו בחוץ חשוב? אבל כשאנחנו אומרים שצריכים להוציא אותה מחוץ לחוק, כי הם פוגעים ומוציאים דיבתה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, זה פוגע בנו ופוגע במדינת ישראל, אז זה לא כזה חשוב, זה לא כזה נורא. אוקיי, אז תודה רבה לך גיא, אני רוצה להודות לשניכם. הדיון כרגע זמננו תם. אני רוצה להגיד לכם הצופים בבית שיש לנו עוד נושא אחד אחרון וחשוב להיום, האם צריך לשלול אזרחות למחבלים? אנחנו יוצאים לפרסומות ומיד נשוב. שוב חזרתם אלינו מהפרסומות, אנחנו בתוכנית האימות ובאייטם האחרון להיום. האם צריך לשלול אזרחות למחבלים? בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום. יוסף, מה שלומך? היי, מעולה, מה שלומך? קודם כל תודה שהגעת אלינו. בוא ספר לנו מעט על עצמך. אני יוסף מינץ, מתל אביב, בן 22, מתחיל בשנה הקרובה ללמוד משפטים באוניברסיטת תל אביב. בהצלחה. תודה רבה. זהו בגדול. אוקיי, יש סיבה מסוימת ככה מבחינת האייטם של שלילת אזרחות למחבלים שאתה הגעת, אתה מבוסס בדעתך? כן, זה... אני לא רוצה שתרחיב, אני רק רוצה לדעת אם הולך להיות לנו עימות מעניין. אני מקווה א', ב', זה דבר שמאוד חשוב לי ואני מתעניין בו. אני מניח שלא סתם נכנסת גם לכיוון של המשפטים. כן. אוקיי, אז אנחנו מיד נשוב אליך.
יעל, מה שלומך? היי, מצוין. עורכת דין יעל תותחני, בואי תציגי את עצמך. אז אני עורכת דין יעל תותחני, אני פעילה חברתית, פעילה פוליטית, ונמצאת כאן במטרה לבוא ולהגן על זכויות העם היהודי בארץ ישראל. וכשאת אומרת פעילה פוליטית, חברתית, את יכולה למקד אותנו? בצד הימני של המפה הפוליטית. כלומר, הפגנות וכאלה? דואגת לזכויות אדם של היהודים במדינת ישראל, כי אנחנו הרבה פעמים, בעיקר כל ארגוני זכויות האדם שיש לנו כמעט במדינת ישראל, שוכחים שגם יהודים הם בני אדם, ובסופו של דבר, דווקא ליהודי הישראלי יש הכי פחות זכויות במדינה. במדינת היהודים. כן, שזה הדבר הכי... אני חושב שהפעילות הזו מבורכת. מספיק להסתכל אפילו על הר הבית. למוסלמי מותר לעלות להתפלל, ליהודי אסור אפילו למלמל. אני אשאל שאלה שסקרנת אותי, ובטוח גם את הצופים. את גם בנושא הזה של הר הבית, הזכויות שיהודים כן יוכלו להתפלל במקום הקדוש הזה, את מתעסקת עם זה? בוודאי. את יכולה מעט להרחיב לנו ככה? אני חושב, קודם כל, אני בעד כל עתירה שצריכה להיות מוגשת בעניין הזה, וכל מי שמעוניין לבוא ולפנות וצריך ייצוג משפטי, אנחנו בשמחה מסייעים במשרד. אז קודם כל, אני מקווה שהצופים רואים את זה ושומעים אותך. גם חשוב לזכור, הר הבית זה המקום הקדוש ביותר לעם היהודי, הוא ממש לא המקום הקדוש ביותר לאסלאם. עשינו טעות מאוד מאוד גדולה 67. כשמשה דיין נתן את המפתחות לוואקף, וזה... זאת אומרת, הר הבית מעולם לא היה בידינו, אולי לרגע אחד או שניים. הוא ממש לא היה בידינו, וזה חבל, וזה מאוד מצער. את מגובשת לגבי הנושא שלנו, האם צריך לשלול אזרחות למחבלים? אני חושבת שצריך לשלול אזרחות במצב הנוכחי כרגע, אבל... אני רוצה שתגידי את זה לצופים בבית. יש לך 90 שניות להציג את העמדה שלך, האם צריך לשלול אזרחות במדינת היהודים למחבלים שגודלים את חייהם של יהודים? בבקשה. אז קודם כל, בוודאי שצריך לשלול אזרחות, אבל צריך להבין מאיפה זה מגיע ולמה. אז אולי נזכר קצת אפילו בהגדה של פסח. בהגדה של פסח מדברים איתנו על ארבעה בנים, אחד מהם הוא הרשע. ולמה הוא נקרא רשע? כי הוא מוציא את עצמו מן הכלל. עכשיו, מה זה מחבל ישראלי? הוא מחבל שבחר להוציא את עצמו מכלל אזרחי המדינה. הרי הוא מבצע פיגוע טרור בגלל שהוא נגד הישראלי. הוא נגד מדינת ישראל, הוא למעשה מזדהה באופן אקטיבי, האקטיבי ביותר שיכול להיות, עם ארגוני טרור שמבקשים לחסל את מדינת ישראל ואת הישות הציונית. ולכן ברגע שהוא מוציא את עצמו מכלל ישראל, הוא לא יכול להיות יותר ישראל. עזבו שהוא מתנגד בכלל לעצם קיומה של המדינה. ולכן מכאן זה אומר שאין לו חובת נאמנות, שאין לו נאמנות בכלל למדינה, וישנה חובת נאמנות לכל אזרח במדינת ישראל. כי הזכות להיות אזרח היא זכות שיש בצידה גם חובות. ואנחנו לא יכולים ליהנות רק מהזכויות בלי לתת קצת מהחובה שמוטלת עלינו. אוקיי, אני רוצה להודות לך, הדברים שלך באמת באמת ברורים. אנחנו נעבור לצד השני ליוסף. יש לך את אותה הזדמנות, יוסף, 90 שניות להציג את עמדתך, האם אנחנו צריכים לשלול את האזרחות של המחבלים? בבקשה. קודם כל חשוב לי מאוד לומר שאני נגד כל טרור באשר הוא וכל אלימות. אני ממש מגנה את הפעילות הזו, אבל אני לא חושב שצריך לשלול את האזרחות של אותם המחבלים, מכיוון שהמניע הוא, התוצאה שאנחנו רוצים להגיע אליה, היא למנוע טרור. ומכיוון שכך יצא שלרוב המחבלים אין תעודת זהות כחולה, אז זה לא ימנע מהם את הטרור, כלומר אין להם מה להפסיד הרי בכל אופן. לכן אני סבור שזה לא הדרך לעשות את זה. אוקיי, הדברים האלה ברורים, אני לא יודע אם אתה ניצלת את כל ה-90 שניות שלך, אבל זה בסדר. כן, יש לי מסר אחד להעביר ו... אני יש לי שאלה אליך, האם אתה לא חושב שבעצם אזרח שהוא כן מחזיק בתעודת זהות כחולה, צריך לשלול אותו אזרחות? אני אישית חושב שלא. לדעתי זה לא מידתי, אבל זה אני לא רוצה לגלוש לנושאים אחרים. אני רוצה להתמקד בנושא הזה כי יש כל כך הרבה אנשים שחוו בעצמם פיגועי טרור, או שהם עדים, היו עדים לפיגועי טרור, או שבני משפחותיהם נפגעו ממחבלים, והם צופים בנו, והם שואלים איך אפשר בכלל להגיד שאנחנו נגד שלילת האזרחות לאותם בני עוולה? אני כמובן שוב פעם, אני נגד זה ואני חושב שזה דבר מזעזע. אני ממש לא מצדיק טרור ושום אלימות, אבל אני חושב שיש דרך אחרת לטפל בזה. כמו? כמו... שוב, זה יגלול של נושאים אחרים. לדעתי הכיבוש הוא בית חרושת הטרור, ואם
נחזור אחורה. זאת אומרת, חשוב להדגיש שהארגון אש"ף הוקם מספר שנים לפני שבכלל קרתה מלחמת ששת הימים. חשוב להגיד שבאינקוויזיציה, בפרהוד ובשואה לא היו פלסטינים. אני לא חושב שהטרור הוא תוצרת של מדינת ישראל. נכון, אבל אני מדבר על הטרור הספציפי הזה כרגע. לדעתי, מה שמניע את הפלסטינים לעשות את הטרור זה כתוצאה מהכיבוש. ושוב, אתה קורא בעצם לזה שאנחנו במדינתנו, אתה קורא לזה כיבוש. אני לא חושב שזה נותן לגיטימציה. יש כאלה שיקרו לזה שחרור. נכון, וזכותם המלאה להביע את דעתם, אבל אני ממש חושב שזה נותן לגיטימציה. חס ושלום שזה לא ישתמע. חשוב להגיד שאם אני לוקח את הדברים שלך ואני מסתכל למשל על הדברים של עמוס שוקן מול הארץ, אמר בערך לפני שנתיים שהוא מאשים את הציונות באנטישמיות שקורית באירופה. אתה בעצם אומר את אותו דבר, לא? לא, ממש לא, שוב פעם, ממש לא. אני לא חושב שזה נותן לגיטימציה. אני חושב שזה כתוצאה מזה, אבל זה ממש ממש לא נותן לגיטימציה. ואני אחזור על זה שוב פעם, שחס ושלום לא ישתמע משהו אחר מדבריי. אז אני רוצה כרגע לעבור אלייך, יעל. את אומרת, צריך לשלול להם את האזרחות, זה אנשים שרצחו, הם לא צריכים להיות אזרחים במדינת היהודים, ויבואו כאלה ויגידו לך, זה לא מידתי, מילה שאת מכירה מבתי המשפט, המידתיות, הסבירות, זה לא מידתי. מה תוכלי לענות על זה? אז קודם כל אני אתחיל במה שיוסף אמר כאן. הוא קרא להם פלסטינים, הפלסטינים שמבצעים את פיגועי הטרור. גם הישראלים ביניהם רואים את עצמם בתור פלסטינים. ואם הם רואים את עצמם בתור פלסטינים, אז אין שום סיבה שהם יישארו אזרחי מדינת ישראל. זה בעצם מחזק את העמדה למה לשתול להם את האזרחות? אתה מחזק למעשה את העמדה שלי, כשאתה מבין שהזהות שלהם היא זהות פלסטינית. אז נשים את זה בצד. אבל מעבר לעובדה פשוט, מעבר לכך, הטענה שזה לא מידתי, זה מידתי לבצע פיגוע טרור. כשאנחנו מדברים על כך ששלילת אזרחות לאדם שאיבד את צלם האדם שבו, הוא כבר לא אדם מבחינתי, מישהו שהולך ודוקר ומשסף גרונות של ילדים קטנים במיטתם, אני בחיים לא אשכח את הפיגוע הרצחני של משפחת פוגל למשל, זה הותיר בי זעזוע מטורף. מישהו כזה צריך להיכנס לכלא הישראלי, ליהנות מלימודים אקדמיים, הוא מקבל משכורת מהרשות הפלסטינית. למה הוא צריך להיות אזרח? על רצח יהודים, אגב, חשוב להגיד שהעסק הכי טוב... אפשר לומר משהו רק? אפשר הרבה דברים, רק אני אגיד מבחינה שמוכחת. העסק הכי משתלם ברשות הפלסטינית הוא רצח יהודים. נכון. חשוב שנדגיש את זה ונבין את זה. ובסופו של דבר, אתה כאן מגן על הזכות לטרור. במקום להגן על הזכות של המדינה, להגן על עצמה ולהגן על האזרחים שלה. ואני כן ארצה, אני כן ארצה שהוא יתייחס לזה, אני כן ארצה שהוא יתייחס. הזכות להיות, סליחה שאני קוטע אותך, אבל אני חושב שדבריי קצת הוצאו מהקשרם. אז אני אעצור אתכם לרגע אחד, כי אני רואה שזה מתפתח לכיוון טוב ומעניין, והעימות, כמו שאנחנו אומרים. אני מזכיר לכם, הצופים, יש באפשרותכם להצביע, להשפיע את התוצאות, אתם רואים על גבי המרקע. אני אשאיר אתכם לכמה רגעים לבד, תנסו לשכנע אחד את השני. אז בוא אני רק אגיד לך בהמשך לשאלה שלו. לא, כי הוא שאל אותי על מידתיות, אז אני רק רוצה להגיד. לא, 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 אבל אני רוצה זכות שחלילה לא ישתמע משהו אחר לצופים בבית. היא זכות יחסית, היא לא זכות מוחלטת. היא לא זכות מוחלטת, כמו המון זכויות יסוד אחרות, זכויות חוקתיות אחרות. הזכות לחופש העיסוק, הזכות לכבוד האדם, כל הזכויות הללו, הזכות לחופש הביטוי, הן זכויות יחסיות שאנחנו מבטלים אותן בהינתן זכויות אחרות חוקתיות שנפגעות. א', כמובן, אנחנו צריכים לדעת מה הגבול. אבל רק שנייה, כאשר הזכות של המדינה, כמדינת ישראל, מדינה ריבונית ומדינה יהודית ודמוקרטית נפגעת, והרי זה ברור לך שהמטרה של פיגועי הטרור, כמו שכתוב במגילת אש"ף, להשמיד את מדינת ישראל, לא להכיר במדינת ישראל. אבל שוב, חשוב לי לומר שאני ממש לא תומך בזה, ואני חושב שזה מזעזע וכן צריך להעניש. זה אומר שפיגועי הטרור, מטרתם להפסיק את קיומה של מדינת ישראל, לפגוע בריבונות של מדינת ישראל. ואם אתה, במקום עבודה שלך, תאר לך שאתה עובד באיזושהי חברת טייטק, בפרקליטות, לא משנה איפה אתה עובד, איפה תחליט לעבוד, ואתה תחתור תחת הבוס שלך, תמעל בכספי החברה, תבגוד במעסיק שלך. זה נראה לך הגיוני לבוא אחרי זה לבית הדין לעבודה ולומר, סליחה, זה לא מידתי לפטר אותי? אוקיי, אפשר לענות? בבקשה. האם זה מידתי לפטר אותך? שנייה. להוציא אותך מאותו מקום עבודה? זה יהיה מידתי? אני חושב שנתתי את רשות הדיבור, אז תני לי אותה. לא, תענה לי אבל, כן או לא. שנייה, תני לי אותה. מידתי לפטר אותך, כן או לא?
אני חושב שכן, אבל תודה. אני חושב ש... מה ההבדל? אוקיי, אני חושב שבמובן הזה צריך לתת את הגבול. מה ההבדל? שנייה... תני לי לסיים לדבר בבקשה. תודה. בבקשה. אני חושב שצריך לתת את הגבול ו... וגם נניח את עמידתי שנייה אחת בצד, אני נגד זה, ואני חושב שצריך לטפל בהם ביד קשה. השאלה היא איפה? כלומר, איך לטפל... אז אנחנו לא מניחים את עמידתי בצד. שנייה, רגע, תני לי לסיים אבל, אוקיי? צריך לטפל בהם ביד קשה. וכמובן, מה זה יד קשה? שום דבר לא מצדיק את ההתנהגות הזאת. מה זה יד קשה? איך אתה מציע לטפל בהם? שנייה, תני לי לסיים לדבר, ואני לא הפרעתי לך באמצע. אני תמיד מפריעה, סליחה. אוקיי, בכל אופן, אני... וגם אנחנו צריכים להגדיר מהו מחבל. כלומר, האם מחבל הוא רק פלסטיני או גם מחבל יהודי? מחבל זה כל מי שמבצע מעשה טרור. כלומר, בעינייך... הפרת אמונים נגד המדינה. לא, בעיני החוק. מה זה הפרת אמונים גם? מה זה הפרת אמונים? זה מתבטא רק ברצח? או ברצח לאומני? אבל יש הגדרה לזה בחוק, זה נורא פשוט. פשוט תקרא את החוק. אוקיי. החוק מגדיר מה זה מעשה טרור. נורא פשוט. והחוק, אגב, לא מתייחס... אני מתכוון להפרת אמונים למדינת ישראל. הרי החוק מתייחס, לפי מה שזכור לי, בג"ץ הרי שלל למישהו אזרחות בגלל שהוא הפר אמונים למדינת ישראל, נכון? חוק האזרחות לא מגדיר מהו מעשה טרור. לא, לא, לא. לפי דעתי, מה שקראתי... חוק איסור מימון טרור מגדיר מהו מעשה טרור. אני לא זוכר אם זה היה ב-2015. החוק לא מתייחס, בחיים לא מתייחס, למוצא של אדם, לדת, לגזע, למין, כשהוא מגדיר מי הוא אדם שביצע מעשה טרור. Okay. אז כשאתה מתייחס למוצא, אתה זה שמבצע כאן איזשהו אקט גזעני. אני לא מתייחסת למוצא. אני חושב, ההפך, אני שואל אותך. מה לעשות שבסופו של דבר, רוב בני האדם שמבצעים פיגועי טרור בכל העולם, לא רק במדינת ישראל, משתייכים לדת המוסלמית. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך לגמרי. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך. אין לי מה לעשות עם זה. אבל מי התייחס כאן למוצא? מי התייחס כאן? אני רק רוצה להגיד בהמשך למה שחברתנו אמרה, משפט ששמעתי, אני לא יודע עד כמה הוא נכון, אבל לא כל המוסלמים מחבלים. אבל כמעט כל המחבלים הם מוסלמים. זה נכון. זאת אומרת, פקיסטן וצ'צ'נים ופלסטינים. אני לא אמרתי שזה לא נכון, אבל אני מסכים עם זה. אני מסכים עם זה לגמרי. אני רוצה לשאול אותך שאלה נוספת. מה באמת אתה חושב שאנחנו צריכים לעשות באופן מידתי כהגדרתך כדי למנוע את פיגועי הטרור, להרתיע? כי אני לא okay. בטוח שהצופים בבית חושב... יסכימו שעונש בכלא ולפתח את עצמם אקדמית okay. יתרום אני ל... אני אישית חושב שכן צריך להכניס הכלא לתקופה יותר ממושכת ולמנוע מהם תנאים. זה לא אומר שהם יכולים לבקר את המשפחות שלהם באופן סדיר כמו שיש עכשיו, או לימודים אקדמיים, או דברים כאלו. כן, אני חושב שמגיע להם עונש כמו אחרוני הפושעים. זאת אומרת, כן. אתה אומר לצמצם את התנאים למינימום שאנחנו יכולים על פי החוק כן, הבינלאומי? כן, כמובן, כי הם עשו פשע בל יתואר, בוודאי, אבל לא לשלול את האזרחות. וגם, שוב פעם, אני חושב שזה לא... שנייה, אני חושב שזה לא... שזה לא ימנע את הפיגועים. למה מגיע לנו להצביע בבחירות לכנסת כמו שאמרתי בהתחלה? ברשותך, ברשותך, אני רוצה לשאול אותך שאלה קצת יותר עמוקה. האם אנחנו צריכים לשלול גם את האזרחות של המשפחות של המחבלים? זאת שאלה מאוד מעניינת. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. זה לגופו של מחבל. מה דעתך בעניין? שוב פעם, זה תלוי. זה בהתאם למקרה? תני לי מקרה שלדעתך כן צריך לשלול את האזרחות. אם זה מקרה שהמשפחה שלו ידעה ומעורבת, אפילו לא מעורבת ברמה אקטיבית, אבל ידעה ועצמה עיניים, בהחלט ייתכן שכן. אבל יכול להיות מקרה שבן אדם הלך ועשה מעשה טרור, והמשפחה שלו לא בכך הייתה מעורבת. אני לא בעד עונש קולקטיבי. אני אגיד לך האמת מה, אני הייתי מעדיפה באופן כללי, שבכלל נגרש אותם, נשלול להם את האזרחות, נגרש אותם. לאיפה? והייתי מעדיפה בכלל... מה את חושבת? לאיפה לגרש, אבל יש לך פתרון? הייתי מעדיפה לגרש אותם למקום שאיתו הם מזדהים הכי הרבה, עזה. אבל נניח את זה בצד. הדבר הכי טוב, וגם יחסוך לנו מיליארדי שקלים כל שנה, זה אם אנחנו נשנה את הוראות נוהל הפתיחה באש בצהל. אנחנו יכולים להיכנס כאן לנושא מאוד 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 עמוק, אבל אין לנו עוד זמן, חברים. אני רוצה לתת לכם את ההזדמנות שתיתנו כל אחד מכם מילות סיכום, מסר שהוא רוצה להעביר לצופים בבית, 30 שניות שיש לכל אחד. נתחיל איתך, יוסף, זו המצלמה שלך, בבקשה. אני חושב שיש דרכים אחרות למנוע את הפיגועים, וזו לא הדרך, וכן צריך להחמיר איתם את הנהלים, אבל שוב פעם, זו לא הדרך, ואין אף אחד זכות למנוע, לדעתי בכל אופן, אזרחות מבן אדם כלשהו ולהשאיר אותו ללא אזרחות בעולם. זו דעתי.
אוקיי, אז הדברים שלך הובנו. ושוב פעם, רק חשוב לי לחדד, אני נגד טרור ונגד אלימות באשר היא, ואני מגנה כל פעילות כזו. אני חס ושלום לא מצדיק אותה, אבל אני לא חושב שיש איזה משהו שנותן איזה לגיטימציה. תודה רבה לך. אנחנו עוברים אלייך. יעל היקרה, 30 שניות של סיכום. בבקשה, זו המצלמה שלך. אז אני שומעת כאן את יוסף, ויוסף אומר דברים שהם אפילו מנוגדים לפסיקת בגץ. כן, בגץ. בגץ בעצמו קבע שהזכות לאזרחות היא לא רק זכות, יש לצדה גם חובות, והיא זכות יחסית שניתנת לביטול במצבים מסוימים. אז כשיוסף כאן אומר לכם, אין שום דבר שמצדיק ביטול אזרחות, הוא יוצא אפילו נגד בגץ. אתה מבין את זה, יוסף? וזה חבל. אז כן נשלול אזרחות, ולא לתת זכות לטרור. תודה רבה לך, יעל. זמננו תם, לא רק לאייטם הזה, זמננו תם לכל התוכנית. אז אני רוצה קודם כל להודות לשניכם שהגעתם לכאן, הצבתם דעות שבטוח, כמו שאני אומר, בהרבה אייטמים ימשיכו להדהד בבתים, ויהיה את הוויכוח הסוער הזה, ובתקווה שבסופו של דבר נבין שאנחנו צריכים להתאחד, ולא משנה מה תהיה הדעה שתנצח. לכם הבית אני רוצה להגיד תודה שהייתם איתנו. אנחנו מפארק גני יהושע, בעזרת השם אנחנו נחזור אליכם שוב עם תוכנית האימות. להתראות.